מי צריך לבדוק במעבדה לילד? אוקיי, רק שנייה, אני אבדוק עם החברה שלי שם למעלה. כן, אני אבדוק ביתה. היי, מה את עושה לי? היא פשוט זרקה אותי מהקומה למעלה. אני לא יודעת מה לעשות. אני מיה. והם ימצאו על דרך איך לעשות לה שלא יהיה לה יותר רע. ומה יקרה לה? יום אחד. צודק. אז אני יודע. פשוט צריך לדווח עליה. אני יודע, נדווח למשטרה ומי יקומי. אז אוקיי. סבבה. אז מה את אומרת שאני אלך לחקור? אוקיי. גמי. אוקיי. כן. אז צריך לבדוק אותו במעבדון הילד. בדיוק, את רואה? לפי החישובים שלי זה סבבה. אוקיי. רגע, עדן, שנייה. אני הולכת ליפול. עדן, אני מרגישה קצת רע שזה קרה. אני יודע. כן, אני יודעת גם. טוב, בואי נלך. נתראה בחלק 2.